שלום לכם, שמי דוקטור חיים זיכרמן, והיום אנחנו נדבר על תפקיד בתי המשפט בחברה דמוקרטית. בשנים האחרונות אנחנו עדים לדיון ציבורי נרחב סביב בתי המשפט ותפקידיהם, והאם לבית המשפט יש תפקיד משמעותי, האם הוא שחקן רציני בזירה הציבורית והפוליטית של מדינת ישראל. אז לפני שאנחנו מסתכלים על בית המשפט העליון שלנו, הבג"ץ, בואו נסתכל רגע איך התחיל כל הסיפור הזה? רביעי ביולי 1776 מחליטות 13 המושבות באמריקה על הקמת הפרויקט האמריקאי. הן מכריזות עצמאות. מאז, במשך למעלה מעשר שנים, יושבים נציגי המושבות ובונים את החוקה האמריקאית. ורק ב-1787, כעבור 11 שנים, הם מסכימים לחתום על... חוקה אחת משותפת לכל המושבות. החוקה הזאת לא עוסקת בהרבה, היא פשוט מגדירה כללי משחק. היא אומרת, הנה, אנחנו מקימים מדינה חדשה, פתאום אמריקה הופכת לסוג של עם, אבל מהם כללי המשחק? איך אנחנו משחקים? מי קובע? מה קובעים? הנה, בנינו לכם חוקה. זה בעצם כללי המשחק האמריקאים. זה ניסיון ראשון מסוגו כמעט, לייצר מין חוקה שתקבע כללי משחק, והאמריקאים עושים את זה בשיטה הבאה. אנחנו מכירים את זה כבלמים ואיזונים, או באנגלית, checks and balances. כלומר, יש שלושה גופי שלטון, הנשיא, שאחראי על הזרוע המבצעת, בתי הנבחרים, שהם בעצם הרשות המחוקקת, ובתי המשפט. שלוש הרשויות הללו מאזנות אחת את השנייה כשאף אחד אין לו כוח מלא, משום שהתפיסה שעומדת מאחורי רעיון ההפרדת הרשויות, שכוח זה דבר משחית, וכוח מוחלט עלול להשחית באופן מוחלט. ולכן התפיסה היא, הנשיא שהוא עומד בראש הרשות המבצעת, הוא לא יכול לעשות הרבה דברים בלי אישור של הרשות המחוקקת. לעומת זאת, הרשות המחוקקת צריכה את הנשיא על מנת לפעול. אין לה זרוע ביצועית. בספר, שהוא למעשה קובץ מאמרים שנקרא הפדרליסט, שנחשב גם כדברי ההסבר של אה, אותה חוקה אמריקאית, נאמר הדבר הבא: הרשות המחוקקת היא חזקה מאוד, יש לה את הארנק. מה זאת אומרת הארנק? היא אחראית על התקציב. בלי שהיא תאשר תקציב, הנשיא לא יכול לעשות שום דבר. הנשיא, יש לו את החרב. מה הכוונה? הוא עומד בראש הכוחות המזוינים בארצות הברית. לעומת זאת, הרשות החלשה מבין השלוש זה דווקא בתי המשפט. אין להם לא ארנק ולא חרב. כך יצא לדרך ארצות הברית הגדולה. ועכשיו, בואו נחזור רגע... אלא פרויקט הישראלי שמתחיל ב-1948, אמנם בלי חוקה, אבל באופן מאוד מאוד דומה לשיטה האמריקאית בהקשר הזה. יש ממשלה שיש לה את סמכויות הביצוע. יש כנסת שיש לה את סמכות החקיקה, ויש בתי משפט. הכנסת היא זו שמחזיקה בסמכות לאשר תקציב. אם היא לא מאשרת תקציב, היא מתפזרת באופן אוטומטי. הממשלה מחזיקה בסמכות הביצוע. ובמה בתי המשפט מחזיקים? לכאורה, לא בהרבה. אז איך הפכו בתי המשפט להיות השחקן הדומיננטי והמרכזי בציבוריות הישראלית? אבל לא רק הישראלית, אלא של חברות דמוקרטיות באופן כללי. התשובה לכך תמונה במהלך שמתרחש בישראל על פני כמה וכמה דורות. אנחנו נוטים לומר הרבה פעמים, אני שומע הרבה פעמים אנשים שאומרים, בית המשפט הפך להיות אקטיביסטי בשנות ה-90, ומזכירים בהקשר הזה את השופט שמגר ואת השופט ברק, אבל זו ראייה לא נכונה של בית המשפט העליון. כבר בשנת 1949, כמה חודשים אחרי הקמת המדינה, בית המשפט העליון מוציא כרטיס אדום. למפקד המשטרה ואומר לו, אדוני, אתה לא יכול להגיד לבן אדם שהוא לא יכול להיכנס למשרדי הרישוי. יש חופש עיסוק במדינה הזאת, וחופש העיסוק קובע שכל אדם ייכנס לאיפה שהוא רוצה, ואם אתה רוצה למנוע את זה ממנו, אתה צריך להצביע על סמכות חוקית לכך. מאיפה לקח בית המשפט בשנת 1949 שיש בישראל חופש עיסוק? הוא המציא את זה. אמנם זה נכון, יש בישראל חופש אה, עיסוק, אחר כך גם זה נחקק כחוק יסוד, אבל באותה עת, ב-1949, זה לא היה כתוב. בית בתי המשפט בישראל למעשה יצרו זכויות שאינן כתובות בשום מקום. חלפו כמה שנים נוספות, ובשנת 1953, בפסק דין שאולי אחד מהמרכזיים בבתי המשפט בישראל, פסק דין כל העם נגד שר הפנים, החליט שר הפנים, בתוקף סמכותו, לסגור עיתון לתקופה מסוימת, מכיוון שהעיתון כתב משהו שלא מצא חן בעיניו מבחינה פוליטית. השופט אגרנט אומר לשר הפנים, אדוני, חופש הביטוי במדינה דמוקרטית הוא ערך נעלה, ואתה לא יכול לפגוע בחופש הביטוי, אלא אם אתה מצדיק את זה באופן רציני ומשמעותי. לא סתם איזו אמירה או איזשהו דיבור על כך שיש פה בעיה שעלולה לפגוע בשלום הציבור. מאיפה לקח אגרנט שחופש הביטוי במדינת ישראל הוא ערך משמעותי? האם זה נכתב עד אז באיזשהו חוק? לא. האם זה נכתב עד אז במגילת העצמאות? לא. וגם מגילת העצמאות אין לה סמכות משפטית, אין לה מעמד משפטי. בית המשפט למעשה יצק תוכן אל תוך המערך המשפטי של מדינת ישראל. ומכיוון שכך, גם בתי המשפט בשנת 1953 היו בתי, המש... בתי משפט די אקטיביסטים אבל היה דבר אחד שהם לא עשו. בתי המשפט קבעו, הכנסת היא כל יכולה. אנחנו לא מתערבים בחקיקת הכנסת. כל זה, למעט איזשהו חריג אחד בשנת 1999, כל זה התנהל עד שנות ה-90. אבל בשנות ה-90 קרתה מהפכה מסוימת, ואני יכול לכנות אותה במהפכה שיש לה... שלוש או שלושה שלבים, במה אנחנו דנים, בנושאים של מי אנחנו דנים, ומה הם כלי הדיון שלנו. דבר ראשון, בשנות ה-90 בית המשפט מחליש את מה שאנחנו מכנים נושאי השפיטות. עד אז היו דברים שבית המשפט אמר, אלו נושאים לא שפיטים, אני לא עוסק בהם. בית המשפט כאן אמר, אני יכול לעסוק ביותר ויותר נושאים. גם סוגיות שלכאורה עד היום היו פחות שפיטות, כלומר, בתי המשפט פחות עסקו בהם. בשנות ה-90 בית המשפט מוכן לעסוק ביותר ויותר נושאים, מבחינת תוכן. דבר שני, בשביל שבית המשפט יוכל לעסוק בנושא מסוים, הוא צריך שמישהו יביא את זה לפניו. הוא לא יכול עכשיו לבוא ולהגיד, היום החלטתי לעסוק בנושא אחד. מי יביא את הנושא בפניו? בית המשפט. פותח את השער למה שנקרא עותרים ציבוריים, והוא בעצם מאפשר לאנשים שאינם קשורים באופן אה, אישי לתיק מסוים, להביא את העתירה בפניו. אז כשהוא אומר, אני מוכן לדון בנושאים ציבוריים, שעד היום לא דנתי בהם כל כך, וכשהוא אומר, אני מוכן שגם כל אחד מכם יביא את הדברים לפניי, בית המשפט פותח לעצמו שער לעיסוק בהרבה יותר נושאים. אבל דבר שלישי שבית המשפט עושה, הוא בעצם רוכש לעצמו כללים או כלי עבודה יותר רחבים. וזה מה שאנחנו מכירים גם כמהפכה החוקתית של 1992. בית המשפט העליון למעשה לוקח את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו שנחקק כבאותה השנה, וקובע שמכוח החוק הזה הוא רשאי לפסול חקיקה של הכנסת, משום שחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, לפי פרשנות בית המשפט העליון, פרשנות דעת הרוב בבית המשפט, חוק היסוד הזה הפך להיות חלק מחוקה כתובה. וחוק רגיל של הכנסת לא יכול להתנגד לחוקה כתובה. בדרך הזו, בתי המשפט למעשה רכשו לעצמם כוח משמעותי מאוד שמאפשר להם לבטל חקיקה של הכנסת ולהתערב בעבודת הכנסת. ועכשיו נשאלת השאלה, האם הדבר הזה נכון? האם בתי המשפט, למשל, אמורים לעסוק בסוגיות זהותיות? האם בתי המשפט אמורים לעסוק בשאלה של גיוס תלמידי הישיבות? האם בתי המשפט אמורים לעסוק בשאלה של מה לומדים בבתי הספר? האם בתי המשפט אמורים לעסוק בשאלה של מה עושים עם מבקשי המקלט? האם בתי המשפט אמורים לעסוק בדיני המלחמה או בסוגיות שנוגעות להריסת בתי מחבלים? אלו שאלות מורכבות שהציבור הישראלי מתחבט בהן. אז שאלה אחת זה במה הם הנושאים, מה הם הנושאים שבתי המשפט אמורים לעסוק. שאלה שנייה זה על מי בית המשפט מגן. כך למשל יש לא מעט אמירות של בית המשפט העליון שאומר הציבור החרדי לצורך העניין הוא אמנם מיעוט. אבל מכיוון שהוא מיוצג היטב בבית המחוקקים, מכיוון שהוא מיוצג היטב בממשלה, הוא לא זקוק להגנה שלי. הציבור הערבי לעומת זאת, או ציבור מבקשי המקלט לעומת זאת, כן זקוק להגנה שלי. אז יש שאלה אחת, באיזה נושאים בית המשפט עוסק? האם הוא עוסק בנושאים זהותיים של מדינת ישראל, או רק בנושאים שהם מאוד משפטיים? שאלה שנייה, על מי בית המשפט מגן? כל הדברים הללו אלו שאלות ציבוריות ראשונות במעלה במדינת ישראל. הן מעצבות לא רק את מערכת היחסים שבין גופי השלטון, אלא הן מעצבות את העתיד שלנו כאן במדינת ישראל, וצריך לזכור זאת לפני שאנחנו מגבשים דעה על מה תפקיד של בית משפט בחברה דמוקרטית. תודה רבה.